שלום. יום טוב. לא יכול להיות אני אוהב את זה, אני כדי שמחן. פה יש לו בחדר אטום, נכון? טוב, אני מתחיל. אני רואה על שני יושבים פה כאילו, נכון, ולא יושבים. אני מתחילה. טוב, שלום. טוב, אז אנחנו מתחילים את השנה החדשה. בזכותך אני צריכה להגיד מתחילים, נכון? אני כל כך שמחה לאנשי הזום שהזה נמצא פה ולא שם, כאילו, הרבה יותר נורמלי. טוב, על מה נדבר השנה בעזרת השם יתברך? אני רוצה לדבר השנה, עכשיו אם אתם מתים מחום, תגידו, תעדכנו. אז אנחנו נדבר היום השנה, על כל מיני נקודות בתוך מעגל החיים שלנו, שנמצאות, שיש להם, נמצאים בתנ"ך. זאת אומרת, אני אקח את הצירים שבהם חלה תפנית בדרך כלל משמעותית, כמו לידה, נישואים, כאילו של אדם הקרוב, והתבגרות, מי קראתי לזה צמתים ומחלפים, כאילו רגעים שבהם ברור שהחיים עומדים לקבל איזושהי תפנית, ואנחנו נבחן באיזה, איפה מוצאים את זה בסיפורי התנ"ך, ואיך מוצאים את זה בסיפורי חז"ל, בסדר? זאת אומרת, אנחנו נפגוש, נאמר את זה ככה, את המקומות הללו, שהם מקומות שאנחנו מכירים אותם מתוך החיים שלנו גם כן, אנחנו נפגוש אותם בתוך הסיפורים של התנ"ך. מה התפקיד שלהם? כשרואים למשל פתאום ספר שעסוק המון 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 בסיפורי לידה, או להפך, בסיפורי למה זה לא מצליח לנו ללדת, או איזה ספר זה הספר שלא מצליח לנו ללדת, ואיזה ספר הוא, וואו, אי אפשר להפסיק ללדת, ספר שמות. זה די מדהים, שמתם לב לדבר המפתיע הזה, שבספר בראשית זה נראה כאילו להיות שייך לגנים של העם היהודי, זה אומר עקרות בילדין, נכון כזה? ואם אתה פותח את ספר שמות, אז זה נראה הפוך, שאם אתה שייך לעם היהודי, אתה עם כושר התרבות פסיכי, נאמר את זה ככה, כן? ויפרו וישרצו ויראו ויצרו. הלידה, המקום שלה בספר בראשית והמפגש עם הלידה בספר בראשית והמפגש עם הלידה בספר שמות, הוא פשוט מפגש אחר. הוא מפגש אחר. עכשיו גם יש כל מיני צירים של איך פוגשים לידה. יש את הנשים, שבדרך כלל זה הולך באיזושהי תבנית כזאת. זה חלק ממה שאנחנו מדבר עליו. נעלה לאיזושהי תבנית בסוים, כן? ואז נבדוק אותה, מה קורה לה כשהיא מגיעה לפה, כשהיא מגיעה לשם? מה קורה לדפוס הזה, כן? יש לנו למשל, אם אני מדבר איתכם עוד על דפוס ההכרות התנכית, הוא הרי דפוס מאוד ברור, נכון? כמעט יש לזה תבנית כזאת. מה התבנית של הדפוס? בדרך כלל האישה הכרה, איך היא נראית? מכוערת או יפה? האישה הקראה בספר בראשית היא יפה. כמה יפה, סליחה. מאוד. מאוד. והיא האישה אהובה. והיא אהובה, נכון?
והיא מאוד מתאימה לבן זוגה, אוקיי? זה ברור, קשה מאוד, ברור שאברהם ושרה זה צמד, ולא ניתן להפרדה, איך רואים את זה? הנה, פרעה מנסה להפריד אותם, וזה לא הולך, נכון? הקדוש ברוך הוא מחלץ את שרה מפרעה, רבקה ויצחק זה שידוך משמיים, ברור שזה תחמנה אלוקית, ויעקב ורחל, את מי הוא פגש על הבאר? את לאה? נכון. איפה הוא פוגש על הבאר? בדיוק את מי שמיועדת לו. הנה רחל, ברור, כאילו, הכרות מגיעה על רקע של אישה יפה. זה ממש התאהבות. התאהבות, ומאוד ברור. ואז כמעט, כמו בתסריט קבוע מראש, מה יקרה לזוג המבטיח הזה? הם לא הצליחו להראות, כאילו, נגידו את זה, נכון? ואז יהיה תהליך, שפה זה מעניין, כי פה יקרה תהליך שונה בזוג אצל כל אחד. פה יתחיל בדרך כלל איזשהו מסלול ייחודי מאוד, כאילו, של איך פותרים את הפלונטר הזה, אוקיי? יהיה פלונטר, כתוב בתסריט. פלונטר, לא. זה גם אלקנה ולשמשון בתור הקרוב, נניח? אני נתתי עכשיו רק התייחסות לספר בראשית, אבל ברור שהפטרנה הזאת, כן, התבנית הזאת, משתחברת בעוד סיפורי הקרות בתנך, כן? קחי את חנה האהובה ופנייה הלא אהובה, מי כמובן הפוריה ומי לא? אפשר להגיד שזה גם מסתבר, כי הפוריה, הלא פוריה היא מסתם האישה שבחרת בה, ולמה לקחת את הלא, ולמה לקחת את האישה? אפשר להבין את זה, אבל עדיין התבנית מאוד חזקה, ויש עוד תבניות, זאת אומרת, למשל התבנית של בא מישהו ומבשר שיוולד ילד, אוקיי? בשורת לידה, זה דבר מה שנמצא בכל מיני סיפורי לידה בתנך, למשל אצל שמשון, למשל אצל בשורה, ועוד אצל מי יש בשורה? אצל הגר, נכון, זאת לא בדיוק הכרות, אז הנה, אנחנו הולכים לראות שיש סיפור לידה, אבל, או סיפור שיש בו הבאת חיים, אבל קצת באיזה שינויים קלים, על זה אנחנו קצת נשאר, זאת אומרת, אנחנו כאילו נפגוש עוד פעם נפגוש את הסיפור ונגיד רגע, אבל הפעם זה קורה פה משהו אחר, למה? מה קורה פה? מה הסיפור פה, אוקיי? כי ברור שאם הסיפור הוא אותו סיפור, לא היו מספרים אותו פעמיים, אוקיי? זה תמיד סיפור חדש, אבל הוא תמיד יושב על איזשהו משהו מוכר, ותמיד אנחנו נעבור מן המוכר אל החדש, כאילו לראות את מה קורה פה, ומה קורה פה, ומה קורה פה, ואיזה אוצרות אנחנו יכולים לאסוף בדרך מהדברים הללו. עוד דוגמה לתבניות שחוזרות זה, עכשיו, סליחה, רגע, ויש מקרים שבהם התנך לא מביא את סיפור הלידה של הגיבור, יש לי גם תבנית כזאת בספרות, לידת הגיבור, כן? איך נולד הגיבור, איך מספרים לנו איך הוא נולד, כן? אז יש לפעמים גיבורים בתנך שאין להם סיפור בשורה, אף אחד לא בישר את לידתם, בכלל לא סופר לנו משהו על הלידה שלהם, ואז באים חז"ל ומשלימים לנו, את התבנית הזאת, ופתאום מספרים לנו על בשורת הלידה של מי, מי אין בשורת לידה עליו, ואצל חז"ל יש ועוד איך בשורת לידה עליו. אנשי הזום אתם מוזמנים. מה, משה? משה למשל. באה מרים הנביאה, אומר חז"ל, מה היה התפקיד שלה? התפקיד שלה היה להיות אותו מלאך מבשר, נכון? היא באה והיא אומרת, עתידה היא מי שתלד בן שישיע את ישראל. וחדל, כי חדל באים ומשלימים סיפורים בזיקה לתבניות מקראיות הרבה מאוד פעמים, אבל בשינויים, אוקיי? אז עכשיו יש נביאה, למה זאת בת? למה זו מרים? למה זה, אוקיי? מתחילות המון שאלות, ועל בסיס המוכר תמיד יהיו לנו שאלות על החדש. ויש עוד מישהו שצפה את לידתו של משה, והוא לא נביא, אבל הוא צפה את לידתו של משה. צפו. פרעה. התגמיני פרעה. זאת אומרת, יש בשורת לידה, אבל היא לא מגיעה מהצינורות המקובלים, היא מגיעה מהצטגניני פרעה. יש בשורת לידה, גם אברהם אבינו
יש סיפורים שהתחברו אפילו מאוחר חזק קצת, אבל סיפורים שנמצאים בתוך המסורת היהודית, על הכסדים שצפו בכוכבים שעתיד להיוולד בן לתרח, ואז נמרוד מתחיל את ה... יש לנו גם את סיפור הלידה של אברהם, שהתורה לא מספרת אותו, ויש עוד סיפור לידה שהתורה לא מספרת וחז"ל משלימים אותו, מי לא מספרים לנו איך הוא נולד, אבל יש סיפור מאוד יפה על איך הוא נולד. דוד המלך. יש סיפור על הלידה של דוד המלך, שהוא סיפור מרתק, כן? שגם חז"ל משלימים אותו. זאת אומרת, אנחנו נפגוש את ה... נגיד את סיפורי הלידה בכל מיני זוויות מעניינות. יש גם כמובן סיפורי אירוסים, כן? איך פוגשים את המישהי שלך, אוקיי? אז איך פוגשים את המישהי שלך? יש לזה, איך אומרים, לאן כדאי ללכת? לבאר, נכון? וזה כמעט יש תבנית קבועה. אבל מה קורה על הבאים, אוקיי? שלנבא אחר כך גם מטיב הקשר, זה כבר משהו שמשתנה מזוג לזוג. דוגמה קטנה, כשהעבד שהוא השליח, כן, של יצחק מגיע לבאר, מי הדמות שמתגלה, מי הדמות הפעילה? הקלה, רבקה, נכון? כשיעקב מגיע לבאר בחרן, מי הדמות הפעילה שמזיזה את האבן הכבדה מהבאר? החתן. עכשיו אפשר לדבר על למה. כן, ברור שבמידה מסוימת החתן פה צריך להוכיח את עצמו, כי לחתן אין כסף, אין לו מעמד מבטיח, ולכן זה שהוא מתגלה כחרוץ מאוד. מוכשר מאוד, נכון? הוא הרי כולם שם רבצים, והוא לבד, הוא מחכה על כולם, הוא צריך לפיקח מאוד, חזק מאוד, כל הדברים האלה, הם דברים שמייקרים את החתן בעיני המחרות שלו. אבל העובדה של למשל, שהבאר של רחל היא מכוסה באבן, ואילו הבאר של רבקה, לא מחוסה באבן, נכון? ויש לזה משמעות, אוקיי? וכן, וכן הלאה, זאת אומרת, כן, הרבה מאוד, הרעיון של מוות עם חתונה, מכירים את הסיטואציות האלה? אז הם מופיעות גם בתוך התנ"ך, ואנחנו נפגוש כל מיני כאלה דברים, גם סיפורי התבגרות מעניינים, למשל, אנשים שנולדו פעמיים. מה זאת אומרת? אתם מכירים את זה שצריכים לחגוג פעמיים יום הולדת? כי פעם אחת הם נולדו, אבל פעם אחת הם מה? הם נולדו באמת, כן? הם ניצלו ממוות. יש מקרים, יש כמה מקרים כאלה של סיפורים שבהם בן אדם או נכנס עוד פעם לרחם. עוד פעם נכנס לרחם כדי להיוולד מחדש, נכון? כדי לעשות איזשהו תיקון בחיים שם. או שלפעמים אתה לא נכנס לרחם, אבל אתה על סף מוות ואתה מקבל את החיים שלך מחדש, עם ייעוד מחדש, עם, כן? ואז אנחנו נוכל לפגוש גם צמתים כאלה, ולראות איך הם משתחזרים, ומשתנים, ומתפתחים, ובעזרת השם לא לקחת מזה משהו ככה, למפגשים המרתקים האלה, קצת משהו לתוך חיינו. קראתי לשיעור היום מהו סוד הפקידה בספר בראשית. אז באמת, למרות שיש הרבה, כמו שתיארתי לכם, הרבה מאוד וריאנטים, אפשר בכל זאת לנסות לחתור לכל מיני משמעויות בתוך התופעות הללו. זהו, שאלות? אז זהו, אנחנו גם נראה סיפורים מהתורה, וגם נראה מהתנ"ך, וגם אנחנו נראה סיפורים של חז"ל שהם מתכתבים. אנחנו נתעסק בהרבה התכתבויות. איך הסיפור הזה מתכתב עם הסיפור הזה, איך הוא מתכתב? מי נולד פעמיים?
ישמעאל נולד פעמיים, הוא כמעט מת וניצל. אתה יכול להגיד את זה גם על יצחק במידה מסוימת בעקידה. אמרתי דוגמה, למשל יונה. הוא נולד עוד פעם, הרי הדג, הוא היה במאי הדגה. ממש הריון, חווה עוד פעם תהליך של הריון. אני צריכה עוד לחשוב, כאילו, איפה אני מוצאת את הדבר הזה של... כי זה קיים, או מישהו שעובר תהליך התבגרות, שחלק מתהליך ההתבגרות זה לשבור את הפסלים של אבא, כן? זאת אומרת, יש לי בראש כמה כאלה מקרים שבהם בן אדם יוצא ילד וחוזר גבר, או אחר. מה? ביציאה שלו, בהירות שלו, בחלום שלו, ביציאה שלו לדרך אחרת, בחזרה כגבר. נכון. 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 ילד של אמא. ילד של אמא. מי שעבר תהליך, שינוי גדול פתאום. אז אנחנו נבדוק, ברגע שנזהה משהו, איזושהי תבנית, אנחנו נוכל לבחון אותה, איפה היא משתחזרת, במיוחד שאתה רואה נקודות משנות חיים, רגעים שיש בהם תפנית בחיים, תפנית מאוד ברורה. טוב, אז אני חשבתי מה להתחיל, ואז אמרתי, אולי אני אתחיל עם סיפור רחוק כזה, ובסוף אמרתי, עזבי, אתחיל עם הסיפור הכי בסיסי, נקרא, סיפור הפקידה הכי, איך אומרים, הגרעיני, הסיפור הפקידה הכי מפורסם והכי טוטלי, הכי טוטלי שיש בתנ"ך, מי זה? אברהם ושרה, נכון, והמלאכים, סיפור אברהם והמלאכים, ברור שזה הסיפור הטוטלי ביותר, נכון? למה הוא הטוטלי ביותר? כי מדובר באמת באנשים זקנים, מבוגרים, חדל להיות לשרה אורח כנשים, אין שום שאלה שזה ממש נס גלוי, כן? הוא בא בדרך הטבע, בסך הכל היא נכנסה להיריון, כן? ולא מרוח הקודש, היא נכנסה להיריון מבעלה, אבל עדיין יש פה, ברור לכל שיש פה נס גלוי, נס בניגוד לחוקי הטבע, יש פה פריצה של חוקי הטבע, וזה לא ברור מאליו בספר בראשית בכלל. זאת אומרת, ספר בראשית הוא ספר שלא... שאין בו ניסים כאלה שפורצים את חוקי הטבע. אתם מבינים אותי? זאת אומרת, אין לאדם צפרדע קינים בספר בראשית. לא? זאת אומרת, גם אם שרה תתגלגל למצרים, אז ופרעה יסבול מנגעים, כן? ולכן הוא לא יכל לגעת בשרה, כי הוא נגוע, כן? אז בסדר, היה לו מחלה. כאילו... יש פה, ברור שזה בסופו של דבר הפרומו למה שיקרה במכות מצרים, כן, שמעשה אבות סימן לבנים, אבל ספר בראשית בגדול מתנהל בדרכי הטבע, הוא מתנהל בדרכי הטבע. יש מבול, יש חתיכה סדורות, יש... נכון, יש. נכון, אבל המבול הוא שיטפון, פשוט שיטפון נורמלי, וחוץ מזה, שזה נכון ש... כל מה שאני אומרת לגבי ההתנהלות הטבעית של ספר בראשית, זה לא נכון לגבי הסיפורים על גן עדן והמבול. זאת אומרת, אנחנו לא מדברים על הפרה-היסטוריה של ספר בראשית, כאילו, ששם באמת אנחנו מבינים מהקריאה בתורה שלא בדיוק העולם שלנו. פשוט האקולוגיה העולמית היא אחרת, כאילו, אבל זה נשמע כמו אירוע אקולוגי. אין, יש בכל התרבויות את סיפור המבול שלהם. ולגבי סדום אתה צודק, אבל בוא נגיד את זה ככה, שאיך נראית סדום היום? יש גופרית, מלח, כאילו, אנחנו יכולים לזהות את האירוע הוולקני הזה בתוך האזור, ברור שהוא מושגח מאוד, מדויק מאוד, מגיע, זה,
אבל עדיין זה אסון טבע, זה אסון טבע, ואין, זה לא לגמרי נכון מה שאני אומרת, אבל אין הרבה פריצות כאלה. מוזר הסיפורים האלה של התקיעות הזאת מבחינת לידה, שאנחנו מובילים הרבה הרבה בזרחה, ואנחנו יודעים את סוף הסיפור. כאילו ההתחלה כל כך קשה ותקועה מהבחינה הזאת. ממש. זאת אומרת, אני רוצה שנייה עכשיו רגע לדבר שהבעיה הזאת היא שאנחנו הולכים להתעכל בספר בראשית כל פעם, שהיא כמעט צפויה מאוד, זאת אומרת, ברגע שאנחנו, ספר בראשית בכלל, מתחיל בפרור ווק. מה המצווה הראשונה לבני האדם? פרור ווק. פרור ווק, פרור ווק, פרור ווק, נכון? עכשיו, זה גם נראה כאילו, כאילו נגיד, איזה אנש מקבל את חווה? בעצם תלדי בנים, זו לא שאלה האם תלדי בנים או לא. את חווה, את אם כל חי, את תלדי, השאלה היא רק איך, נכון? כאילו, יש משהו מאוד זורם, בכל הנושא של פריאה ורבייה. הפעם הראשונה שאנחנו נתקלים באופן מפורש, שהעסק הזה נתקע, זה בדיוק אצל מי? אצל שרה. כן? שרה, הכרה לא ילדה. זאת הפעם הראשונה שאנחנו נתקלים בזה שלמישהו יש בעיה עם המנגנון הכל כך טבעי והכל כך בסיסי של ספר בראשית. מה זה? זה גם מה שיש לנו להגיד עליה. זאת אומרת, עוד לפני שאנחנו יודעים ששרה היא יפה, עוד לפני שאנחנו יודעים ששרה היא בעלת חסד מופלגת, עוד לפני שאנחנו יודעים משהו עליה, אנחנו רק יודעים שאצלה זה נתקע. אוקיי, זה דבר די מדהים, והוא יכול בעצם, ושוב, זה היא רק הסנונית הראשונה, כי זה הולך להתעקע גם את רחל. ואני אגיד לכם יותר מזה, יש תבנית ההכרות, אבל יש תבנית אחרת בתבנית הראשית, שזאת תבנית האישה הפוריה, אבל הלא אהובה. אוקיי, זאת אומרת שגם שם, יש תנאים לפוריות מאוד טובים, אבל כאילו הגבר לא מעוניין בזה, אז כאילו, אז זה קורה אצל לאה, זה קורה אצל תמר, אוקיי, זאת אומרת, יש גם נשים מאוד פוריות, גם אצל בנות לוט קצת, סיפורי לידה גם כן, אבל הן תבנית הפוכה מתבנית העקרות, אבל אישה היא מאוד מאוד פוריה, לוט ובנותיו, זה תיק, נכון? לילה אחד במערה, סגור, כן? אבל כדי שזה יקרה, צריך לסגור את העיניים שלו, נכון? כדי שתמר תוכל להירות בתיק, בפעם אחת, היא כל כך מתמודדים, בפעם אחת היא אהבה. אז זה צריך לקרות כשסוגרים ליהודה את העיניים, שהיא מחוסה. אז יש גם תבנית כזאת של הגבר מחוסה העיניים, אצל מי זה קורה עוד התבנית הזאת? לאה, נכון? גם אצל לאה, רק בבוקר הוא רואה שהיא לאה, זאת אומרת, כל האפשרות, לאה היא פוריה פול, כן? אבל היא לא הייתה יכולה להביא את הפוריות שלה לכדי מימוש, כי זה נתקע בכיוון אחר. וגם זו פטרנה, וגם זה מהלך שקורה, זאת אומרת, יש, או האישה היפה, אבל זה לא הולך, האישה היפה, האהובה, כן? גם הצדיקה אגב, אבל זה לא הולך, או האישה המאוד פוריה, אבל אין סיכוי שזה ילך בלי להסתיר קצת את העיניים של הגבר, כדי שהוא בכלל יתקרב לפה, אוקיי? אז גם זאת תבנית. אז אני רוצה אגב להיכנס כרגע לתבנית הזאת שמתחילה אצל שרה, תבנית שמתחילה אצל שרה, ואני רוצה להגיד שהיא לא באמת מתחילה אצל שרה, היא מתחילה עוד קודם, אבל היא סמויה מן העין, והיא בעצם פה, קודם כל ספר בראשית רוצה להצביע על זה, שברגע שדברים נתקעים, כן? אז הם נתקעים כדי לעבור איזשהו תהליך, אוקיי? זאת אומרת, הם לא נתקעים, אין שום סיפור בספר בראשית שלא מסתיים בסוף הפקידה, בסדר? אין הכרה שלא ילדה, סיפורי הלידה
הפקידה, הם תמיד, כל הכרה צפויה ללדת. אגב, יש רק אישה אחת בתנ"ך, שלא היה לילד עד יום מותה. ולא ברור שזאת הכרות, לא כתוב שהיא הייתה הכרה, אבל היא היחידה שלא נפקדה. וגם אותה אגב חדל פקדו. מה אמרו חדל? עד יום אותה לא היה לה, ביום אותה היה לה. מי זה ביום? ואגב, וגם את זה הם בונים לפי תבנית של ספר בראשית. מי היה לילד ביום אותה? אחר. זאת אומרת, הם באים והם מסמיכים את סיפור מיכל, הם פוקדים את מיכל. כן? הם פוקדים את מיכל. כי אין סיפור כזה בתנ"ך. סיפורי התנ"ך מדברים על... מספרים סיפורי גאולה. קודם כל, אז למה זה נתקע? מה צריך לקרות? אז מה צריך לקרות פה? אוקיי? ובדרך כלל מה שספר בראשית רוצה להגיד זה שצריכים לקרות תהליכים. זאת אומרת, זה הריון ארוך. כן? זה הריון של פילים. כן? זאת אומרת, זה לא הריון של 9 חודשים, כי צריך להראות פה משהו שעוד אין. צריך לייצר פה תהליך רוחני, אוקיי? עכשיו, אחד הדברים שספר בראשית עושה כל הזמן זה, שהוא רומז לנו שעד חשבו שהתהליך שספר בראשית חותר עליו, הוא תהליך במישור הפיזיולוגי, אוקיי? אנחנו לא מחפשים פה פתרון טכני, פרקטי, יש פתרונות טכניים, יש פתרונות פרקטיים, ספר בראשית גם מציב אותם על השולחן, כן, אני יכולה לחשוב איתכם ביחד, על פתרונות להכרות שספר בראשית מציע אותם, הם מנוסים, אוקיי? פונדקאות על ידי אגר, או על ידי בלהה וזלפה, זאת אומרת, ניתן לפתור טכנית את הבעיה, לצורך העניין, לא תמיד. כן, הסיפור עם הגר הוא דוגמה שהפתרון הטכני קורס, כן? אבל גם את רחל ואת לאה, הפתרון הזה הוא חלקי, כן? רחל לא מתרצה, לא בין נפתלי ולא בדני, כל הכבוד. וגם לאה לא מתרצה בילדים של זלפה עד שהיא לא מקבלת בעצמה את יששכר וזבולון. ואז אתם שומעים את השכר ואת הזבד הטוב לו. למרות שיש אשר וגד, אבל הם פתרונות חלקיים, זה בדרך כלל לא סוף המסלול. זאת אומרת, לא כאן הגענו אל המנוחה והנחלה, גם אם טכנית הסתדרנו עם זה, כן? לא כאן הגענו אל המנוחה ואל הנחלה. ספר בראשית לא מחפש את הפתרונות מהסוג הזה, הוא לא, ההיריון שספר בראשית מזמין, כן? מתבונן עליו, זה הריון של תהליכים רוחניים. אבל הם שונים, מזוג לזוג. זאת אומרת, לא הרי התהליך שצריך לעבור אברהם, או התהליך שצריכה לעבור שרה, או התהליך שצריכה לעבור רבקה, או התהליך שצריך לעבור יצחק, או רחל, או זה. זאת אומרת, ההיריון הוא, ההמתנה ללידה, היא מייצרת תהליכים רוחניים מגוונים בתוך הספר. אני רוצה עוד דבר, עוד דוגמה שספר בראשית ממש, פוסל אותה, למשל הרעיון של בוא נמצא את צמח הפלא שפותר את העקרות. אוקיי, אז נמצאה התרופה לעקרות, דודאים, יש, מצאו את זה, ראובן, מוצא את זה, זה לא פתאום. אנחנו לא חושבים פה את פרח לב הזר, כאילו אולי זו דוגמה לא טובה, אבל אנחנו לא חושבים פה את הצמח. את הצמח שיפתור את החיסון שיפתור את הבעיה, אלא יש פה נדרש איזה תהליך כלשהו, ולכן הרעיון הוא מאוד מאוד ארוך. ולמה אנחנו נמצאים, ולמה זה קורה בספר בראשית? כי בספר בראשית העולם נולד, הכל נולד, וכאילו אנחנו בעצם בספרים, בספר של התחלות. אני חושב שגם אחרי קין ואבן, מוקדש, ובטח הם כבר נערים, והם היו יחידים כנראה. רק אחרי שאין לו משפע, לא זוכות מה השם של הרצח, אבל כאילו מוקדש שמולד אחרי הרצח, כאילו, גם כדי שזה הרגשה של משהו של... של לידה, לידה נכון, אירוע מתקן, אירוע גואל. שהוא לא יכול להישאר לבד בעולם בעצם, זה לכל שפעה...
כן, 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 זו דוגמה ללידה כתהליך שהוא מרפא תהליכים של מוות. שעת השם זרע אחר תחת הבל, כי הרגו קין. וזה דבר שאנחנו מכירים אותו גם מייבום, גם, זאת אומרת, הצורך בבן נוסף, או בהמשכיות, בענפים אלטרנטיביים כדי להמשיך את המערכת. בכל מקרה, אני רוצה לדבר עכשיו על ההכרות הסמויה שהתחילה עוד לפני שרה. ומי ששם לב לזה, זה אברבנל. אברבנל מדבר על תולדות, על למה אברהם אבינו מתחיל ללכת לארץ כנען, אוקיי? והוא אומר ככה, בעצם ספר בראשית לא מתחיל בלך לך. סיפור של אברהם אבינו לא מתחיל בלך לך. אגב, כל הלך לך הוא חלק מהתהליך שאמור להוציא את אברהם ושרה מהכרות. הרי למה? כי לך לך למה? ועברכך, וגדלה שמך, ויהיה ברכה ונברכו. מה זה ועברכך קודם כל, כן? זאת אומרת, אתה תצליח להתרבות. קודם כל, ברכה זה התרבות, כן? ברכה זה תמיד התרבות. אתה תצליח להתרבות. ולכן, ולכן בעצם כבר אצל, בסיפור הראשון אנחנו כבר מוצאים שיש בעיית הכרות. עכשיו, היינו חושבים שבעיית הכרות מתחילה, אצל שרה, נכון? אז תראו דבר מעניין. אומר אברבנל בפרק י' שמתאר לנו את זה שמי שהתחיל לצאת מאור כסדים, מי שעשה את הצעד הראשון של היציאה מאור כסדים, זה לא אברהם. מי הראשון? אבא שלו. מה אברבנל ככה? והנה הגיד הכתוב, איך נתגלגלו הדברים שיצאו מאור כסדים, והוא, עם היות שכל בני שם היו מולידים ביותם בני למד שנה, או קרוב לזה, הנה תארך לא הוליד עד עין שנה, והיה רק בעיניו. שמתם לב, אומר אברבנל, הבאתי לכם את זה בדוגמה מול הפנים. תסתכלו, אתם רואים, מה שאתם רואים למטה בטבלה, זה את כל הדורות מנוח ועד אברהם. עכשיו, אל תסתכלו באליפסה הזאת שמסומנת, כי פה מתואר דווקא הגיל של המוות, שזה לא מה שמעניין אותנו פה. מה שמעניין אותנו זה באיזה גיל נולד הבן הראשון, אוקיי? אתם שמים לב למשהו מעניין? גם שם. באיזה גיל ממוצע נולד לאנשים הילד הראשון, בממוצע? 30. נכון? סביב גיל היה 30. רואים? הכפחשת יולד בגיל 35. תראו, שם הוא עדיין שריד לאלה שחיו לפני המבול. לפני המבול, אנשים חיו לפעמים אפילו כמעט 1,000 שנה, כן? אדם הראשון חי 930 שנה, מתושלח 969 שנה, אז הגיוני שהם ילדו, הולידו, כן? כן, שם עצמו חי 600 שנה, כן? אז הוא הוליד בגיל 100. אבל אם אנחנו עוברים לאנשים אחר כך, שאחרי המבול, בדורות שאחרי המבול, באיזה גיל בממוצע אתה יולד את הילד הראשון שלך, די ברור שהגיל סובב סביב גיל 30, רואים? 35, 30, 34, 30, 32, 29, ממש ממוצע 30. פאק, אתה מגיע לתרח, מה רואים? ואיזה גיל הוא הוליד את הילד? 70. תרח הוליד בגיל 70. את הילד הראשון. אוקיי? אומר את זה, אברבנל, שמתם לב שתרח סבל מהכרות? אבל למה תרח סובל מהכרות מסוימת? כי מי יוולד לו? אברהם. כי פה, כי ברגע שאנחנו, כי אנחנו חושבים שהבעיה מתחילה אצל הזוג, אצל הזוג אברהם ושרה, זה לא לגמרי, נכון. הבעיה מתחילה כבר אצל אבא תרח, כן? כבר אצל אבא תרח אנחנו רואים שלהביא את אברהם לעולם, ואגב, מי היה הבן הראשון? אברהם. נכון? את תרח ילד את אברהם, את נחור, נחור ואת הרן, אוקיי? אברהם הוא הבן הראשון, וגם הוא עצמו מגיע רק בגיל 70 לאבא שלו.
אגב, גם אצל האבות האחרים, אנחנו רואים שהגיל של הילד, שבה הוא נולד הילד הראשון, אלה הם גילאים מאוחרים. רואים, יצחק הוא בן 60, שנולדים לו התאומים, ויעקב בכלל הוא בן 84. וליעקב הייתה גם בעיה של פשוט חתונה מאוחרת, עד שהוא נזכר, עד שהוא מוצא אישה, הוא כבר בן 60 כמעט, הוא מבוגר מאוד, אז פה החתונה היא מאוחרת, אבל פה אצל יצחק ברור שיש, החתונה הייתה לא מאוד מוקדמת, הוא היה בן 40 בחתונה, אבל עדיין יש הכרות מסוימת. אז אומר על זה באמת הברבנל, שהנה תרח בשורה השנייה, לא הוליד עד עין שנה, והיה זה רב בעיניו. עוד ראה שאבותיו ירבו התולדות, כמו שנאמר בכל אחד מהם, ויולד בנים ובנות. עכשיו זה לא רק שאתה לא יולד, אלא מה קורה מסביב? מכונה! כאילו, מסביב, השעון דופק כולם, וילד בנים ובנות, וילד בנים ובנים, פרו, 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 כן, זה זה. כאילו, יש איזה, המערכת נתקעת באופן מאוד מאוד בולט. ואומר לזה ברבנל, ולא הוליד, כי עם שלושה בנים, את אברהם ואת נחור ואת ארן. כאילו, וגם כשהוא מוליד, זה לא דופק כמו שעון. כאילו, זה מאוד ספור. זה נגמר אחרי שלושה ילדים, ולכן לא נאמר בו ויולד בנים ובנות. עכשיו, אני לא פתחתי אתכם את הפסוקים, וזו טעות, כי ממש אפשר לראות את זה. אצל כל אחד, אצל אך פרשה, בצל שלך כתוב, הוא הוליד בגיל 35, את הבן שלו, את שלך, והיה אחר כך, ויולד בנים ובנות. לא, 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 ויולד בנים ובנות. לא, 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 לא. ואז אתה מגיע לתרח, ולא, זה לא ויולד בנים ובנות. זה סבור. ואז, לא רק זה, אלא שמת לבן, ונתחדש לזה. מה? לא. ואולי היו לו שתי בנות. את שרה ומילכה, הם היו בנות הרן. ונתחדש על זה, חוץ מזה שהוא תקוע בלידות שלו, שהרן מבחרותו אחרי שהוליד את לוט, מת על פני תרח אביו, רצה לומר בפניו, כי נעצב על בנו עיצבון רב, לפי שמת בחייו, ולא הניח רק לוט ילד קטן, ואמר שמת בארץ מולדתו, לפי שיות דבר זה הוא כנגד הטבע, מות האדם בבחרותו ובעוצם כוחו, היה אפשר שיחשב כי אולי מת הרן להעתיקו מארצו אל ארץ אחרת, כי הנעתק מארץ אחת אל ארץ אחרת, מנוגדת עליה בטבעה, יחלה או ימות, או שזכר, וזה הבת, לכן אמר, שמת בארץ מולדתו, והוא יותר מטמיע. הוא פרש ואמר באור כסדים, לפי שתרח חשב, שהמקום ההוא גרם לו כל הרעות האלה, ושהיה מזלו של אור כסדים רע, ומנגד אליו, הנה התבאר, למה זכר כאן הכתוב שהרן הוליד את לוט. שהיה זה להגיד שמת הרן בבחרותו, כשהוליד בן אחד, לא יותר, ושמת בארץ מולדתו, והוא כנגד הטבע, ששם היה אדם יותר בריא, והותרה בזה השאלה. אני לא יודעת איזו שאלה בדיוק עמדה פה לפני הברבנל, כי גילחתי אותה בתהליך המיקוד פה, אבל מה שאומר הברבנל זה, שהחוויה של תרח הייתה חוויה של הכל תקוע ולא מתקדם. הכל תקוע ולא מתקדם למקום טוב. כן, ואנחנו, ואני הולך להיקרת, הענף שלי הולך להיקרת. ובמה הוא תולה את זה? במה הוא תולה את הבעיה? מה חושב לעצמו תרח? המקום גרם לי, כן? כתוב שהרן מת בארץ הולדתו באור כסדים, אז אומר זה הברבנל, זה מה שדוחף את תרח לצאת לדרך. למה תרח מתחיל להתגלגל לכיוון ארץ כנען? אומר על זה הברבנל, אתם מחפשים פה את סיפור כבשן האש בתורה, לא תמצאו את סיפור כבשן האש בתורה, זה סיפור חז"ל. אתם תחפשו פה את סיפור פסלים של תרח, ונמרוד, וכל המלחמות, לא תמצאו את זה. אבל אומר הברבנל, התורה מספרת לנו, כן, שהייתה פה בעיה, והבעיה הייתה בעיה של עקרות. בעיה של עקרות,
זה בעיה של מוות מוקדם. עכשיו, גם כשמוות מוקדם זה כאילו, אנחנו רואים, לא, גם כשנולד הוא לא מספיק חזק כדי לשרוד, אתם מבינים? כאילו, בחוויית, יש פה איזה משהו, משהו לא עובד בפריון, ואז אומר אברבנאל, למה הוא הולך לארץ כנען? וזה מופיע לכם בשורות האחרונות של הפירוש. ולכן חרה על התרח, כי ארכו הימים, זה מודגש לכם פה באש, כי ארכו הימים לאברהם שהיה נשוי ולא הוליד. רגע, שנייה, ולתרח, מלט זה שאני לא ילדתי, אני לא הולדתי בגיל צעיר, אני הולדתי רק 3 בנים, ואחד מהם אפילו מת בצעירותו, ומלט זה, אז אחר כך אברהם מתחתן, ומה קורה? וגם לא, גם אשתו מיילדת. ואני לא תגיד, אבל אפילו גם על נחור ומלכה לא כתוב שהיו להם ילדים בשלב הזה. וכתוב, אומר השרה שהיא הכרה לו ילדה, שזה מה שהתנ"ך רוצה להגיד, הכרות אקוטית כזאת, כי הרי אנחנו יודעים שיש נשים שיולדות, ויש הפלות, הפנה מוקדמת, אז אומרים, טוב, היא פוריה, אבל הפעם לא הלך, הפעם לא הלך. אצל שרה לא היה שום לידה מוקדמת, לא היה שום הפלה, לא היה כלום, פשוט לא היה... פשוט לא היה הריון, אבל היא הכרה לא ילדה, מוחלט, סגור, אוקיי? ותקיעות איומה, ואז דרך אומר לעצמו, מה קורה פה? הכל תקוע. עכשיו, אדם הוא מתגלגל לארץ כנען, אבל בנאל אמר את זה נורא נורא יפה. וחשב דרך שמקום השבוע הוא כסדים, היה גורם לו כל אלו הרעות, על כן התעורר לצאת משם ולעשות שינוי מקום, וללכת אל ארץ כנען שאווירה טוב, להיות ארץ, להיותה ארץ הרים וגבעות, עד שלטוב מזגה היו שם בני הענק. זאת אומרת, הוא אומר לנו, בונה, איזה ארץ אפשר להגיד עליה שהיא אישה פוריה? על איזה ארץ נאמר? ארץ זבת, חלב ודבש. נכון? הביטויים של זבת, חלב ודבש, הם ביטויים של פוריות, פוריות נשית כזו. כן? ואז אפילו זה מופיע בשיר השירים, דבש לחלב תחת לשונך, בין כל הארץ שיש בה שפע, כן? זה לא סתם שיש בה חלב ודבש, אבל היא זבת חלב ודבש, כן? יש בה פוריות כל הזמן, ואיזו ארץ יש לה פירות בגדלים מטורפים, נכון? ענבים גדולים. כן, ראינו את זה בסיפורים הרגלים, כן? שפירייה, טוב, זה הברכה ארץ ישראל, היא ארץ שנותנת פירותה, זה הברכה של ארץ ישראל, היא ארץ פוריה. ועוד דבר אומר, אמר אברבנאל, ואיפה חיים כל הענקים בעולם הקדום? הם מרוכזים בארץ כנען, זה דבר די מדהים, ארץ כנען מקסימום אומר בירדן המזרחי, כן, כמה אוגים כאלה שיושבים להם בירדן המזרחי, אבל ארץ כנען, אחימן, ששי, תלמי, כל הענקים, קריית ארבע, אבי הענוק, איפה יש ארץ עם בריאות? עם פריאות, אנחנו נגיע לשם, הכל ייפטר, אומר לעצמו תרח, הולכים לשם, ואז מה קורה? נתקעו. ובואו נגיד את זה יותר. והיחיד שמגיע לשם בינו, בואו, מגיע לארץ כנען, זה... אברהם אם לא, אברהם מגיע לארץ כנען ומה? ולא הולך. כי לספר בראשית בא להגיד, אל תחפשו פתרונות במישור הפיזי. לא שם, לא את זה הקדוש ברוך הוא רוצה להראות. אוקיי? זאת אומרת, נדרש פה רעיון ארוך, נדרש פה תהליך, נדרש פה משהו, אבל זה לא יהיה משנה מקום, משנה מזל. זה לא יהיה, ניקח את הצמח הזה, זה יסדר את העסק. אני רוצה את התהליך אחר מכם, אוקיי? והתהליכים שזה כבר בראשית בונה, אני רוצה לתאר שני תהליכים שמביאים לפריון בסיפור של אברהם ושרה. אז אני רוצה שנייה קודם כל שנשים לב שאם אנחנו נשאל את עצמנו, אוקיי, אז מתי כן נפתרה הבעיה? מה היה המעשה שפתח את הבעיה? פתח את הברז. כן? מה, אצל שרה? אצל שרה. מה כן? אם ההגירה כשלעצמה לא באמת הניבה את הפירות הרצויים, כן? אז מה כן, מה כן,
מניב את הפירות. מה יש לישמעאל? אז יש, קודם כל יש את הלידה של ישמעאל, כן? שזה דבר מדהים, כי באמת היא רק נכנסת לתמונה, ומיד היא נפקדת. אבל אם נתחת ללידה כאל ישמעאל, שנשמעאל כאל חצי פתרון, הם אמרו לנו לחלוטין שזה לא מה שפתר את הבעיה, כי זה לא הזרע שאיתו נחרצת, שאיתו תקרם את הברית, וגם המתן של השפחה ברור שהוא תהליך, שהוא איזשהו תהליך של מסירות נפש מצד שרה, מוכנות של אברהם ללכת לקראת הפתרון שמציעה שרה, זאת אומרת, גם פה יש איזשהו תהליך אנושי יותר עמוק מאשר, רק להביא אישה, פוריה לסיפור, וגם זה כאמור, זה לא פותר לנו את הבעיה, אם לא רק מסבך אותה. אז מה כן פותר את הבעיה? איזה סיפור הוא הסיפור שבאמת יכול לתת מה המפתח לפריות בספר בראשית, בסיפור שלנו? למה נסמכת תורת פקידת שרה? זה עם המלאכים. לא, יש לי שירה לזה. נכון, סיפור המלאכים, סיפור אברהם והמלאכים. יש שחררה. אני רוצה להתקע אליה. אנחנו שכל הבעיה של שרה היה שהיא לא צחקה. אז זה תהליך פנימי שבוע. אבל אני רוצה שנייה להגיד שיש לנו שני סיפורים בעצם שבהם, שתי בשרות שאברהם ושרה נפקדות בהם, נפקדים בהם. עכשיו אני לא יודעת אם שמתם לב, אבל מין הסתם שם. אבל בסדרי הפרשיות עשו לנו פה איזה טריק. נכון. כשאנחנו מתחילים לקרוא את סיפור אברהם והמלאכים, איזה פרשה הזאת? פרשת וירא. וכשמתחילים לקרוא את פרשת וירא, שוכחים שכמה דפים קודם הייתה פרשה. לך לך. ומתי ניתנה בשורה לאברהם שיוולד לו בן? כל הזמן לברה בצורה שיוולד לבן, אבל כשיוולד לבן יתרה, ברית מילה. ומתי הייתה ברית מילה? באיזה פרק? תפתחו את בראשית פרק י"ד. שנייה לי, עמוד קודם. עמוד קודם מופיע הסיפור של ברית מילה, ושם הקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם שיוולד לבן. לא טוב, הוא כבר הבטיח לו קורא קודם. לא, פעם הוא הבטיח לו שיוולד לו בן משרה למועד הזה. זאת אומרת, כאילו, ממש בשורה מדויקת, אין להם לזון. נכון? ויהיה לו, יקראו לו יצחק. ויקראו לו יצחק. אז בסדר, למה אני אומרת את זה? כי אם באמת בפרק י' זין כבר הכל נאמר, למה צריך את פרק י' ח'? אתם מבינים? אם באמת בפרק י' זין, כבר אברהם קיבל את הבשורה. בואו נקרא את זה רגע. שלום, סליחה. שלום, הכל נתחיל לך. אם ואברהם קיבל את הבשורה בפרק הקודם, בשביל מה צריך גם את הפרק הזה? אז אני רוצה רגע שבואו ניכנס אליו רגע. בפרק י' ז' אתם רואים? פרק י' ז' פסוק א', יש לכם תנחים? לא. יש פה. בראשית פרק י' א', פרק י' ז'. פרק י' ז'. י' ז'. ויאמר אלוקים אל אברהם, שנייה. ויהי אברהם בן 99 שנה, ותשע שנים. ויאמר השם אל אברהם ויאמר אליו אני אל שדי תלך לפניי ויהיה תמים ואתנה בריתי ביני וביניך והרבה אותך במאוד מאוד ויפול אברהם על פניו וידבר איתו אלוקים לאמור
אני נבריתי איתך, והיית לאב המון גויים, ולא יקרא עוד שמך אברהם, והיה שמך אברהם, כי אב המון גויים נתתיך, והפרעתי אותך במאוד מאוד, ונתתיך לגויים ומלאכים ממך יצאו, והקימתי את בריתי ביני וביניך ובין זרעך אחריך לדורתם לברית עולם. אני מקצרת כאן את זה, בסדר? כאן מופיע מצוות ברית מילה, ויאמר אלוקים אל אברהם פסוק תתבב, שרה אשתך לא תקרא את שמה שרי, כי שרה שמה, וברכתי אותה, וגם נתתי ממנה לך בן וברכתיה, והייתה לגויים על חיימים ממנה יהיו, ויפול אברהם על פניו, ויצחק, ויאמר בלבו, הלבן 100 שנה יבלד, ועם שרה בת 90 שנה תלד, ויאמר אברהם אל האלוקים, לו ישמע יחיה לפניך, וכאן אברהם דקה אותנו להרבה שנים, אברהם אבינו אב המון גויים, ולכן, כן, כשהוא מקבל את, את הדבר הזה, ויש לו כבר ילד, כן, אז כמה שזה נראה לנו שברית מילה היא אירוע מצמצם, נכון? זה העם היהודי, נכון? זה התו הקיר של העם היהודי, זה לא כל כך פשוט. הרי בברית המילה מינימול גם, כן? שמל. זאת אומרת, וגם כל ילידי ביתו של בית אברהם. זאת אומרת, דווקא ברית מילה, היא משהו שמרחיב של אברהם. נכון שהיא גם מצמצמת את הברית, אומר לו הקדוש ברוך הוא, נכון, זה בסדר, ישמע את שמעתיך, ובאמת, הכל נכון, ואומר לו, אבל שרה אשתך יולדת לך בן, וקראת את שמו יצחק, והקימותי את בריתי איתו לברית עולם, לזרעו אחריו, הוא ישמע את שמעתיך, הנה ברכתי אותו, והפרעתי אותו, והרבאתי אותו, במאוד. מאוד. עכשיו, אני עוצרת כאן רגע. אברהם לא מאמין לו, כאילו... מי צחק? מי צחק? אברהם. לא, אבל הפסוק שאת אומרת, זרקת את הערה המשקת שאברהם קטר אותנו. צחקתי, כן? אף אחד לא שמתי לב שהוא אומר, בסדר, בסדר, בוא, אני מסתפק בישמעאל, רק תן לו לחיות. נכון, כאילו כשיש איזה תהליך, יש איזה תהליך של... אבל הוא מסתפק בגלל שהוא לא מאמין שפרעת אליהם. הוא לא מאמין? הוא לא מאמין? אני לא יודעת אם הוא לא מאמין כמו שהוא מבין, כמו ש... זה קשה לו, ברור שאברהם אבינו לא מצליח לחלקר את זה, וגם אברהם אבינו אני חושבת חש שאז אולי כל, אז אולי ישמעאל לא, כאילו, אז אם יצחק זה כן, אם שרה תלד, אז מה זה יגזור על ישמעאל, אולי אברהם מיד כאבא, מיד מגייס את החיבוק הגדול. אולי הוא כבר צופה את המתיחות הזאת, ושוב, אולי כי באמת, כאילו, בצניעות של אברהם, שאומר הקדוש ברוך הוא, תודה רבה לך, אבל אני מסתפק בישמעאל, אני מסתפק בישמעאל, תודה רבה, שחורים, שמור לי עליו, שמור לי עליו, חורים כל השאר, וולקאם, שמור לי עליו, כאילו, אני כאילו, יש איזה מין סוג של הסתפקות מסוימת כזאת של אברהם, אנחנו גם שאנחנו גם אומרים, לא ישמעאל יחיה לפניך, זה אפילו... אבל הוא תמיד בעד אמונה כל כך גדולה, שכשהוא הולך עם יצחק לעשות אותו, חלפו הרבה שנים. אין הספק, שם אמר ואיפה. שם אמר, שם אמר. אני גם חושבת שהקדוש, אני חושבת גם ש... שהקדוש ברוך הוא באמת, זה לא שאברהם, כאילו אי אפשר, בן אנוש, כל הפקידה הזאת של, הפקידה הזאת, היא בלתי נתפסת. התורה מנסה להבהיר לנו שהיא בלתי נתפסת. מה זה אומר בלתי נתפסת? כלומר, אתה יכול להיות, אברהם אבינו, אבל אתה לא תצליח... זה מעבר לראייה אנושית, זאת ראייה, זה טווח ראייה כל כך אלוקי, שאף אחד לא יכול להכיל אותו באמת. זאת אומרת, אפילו אברהם אבינו, שהוא האמין בהשם, ויחשבה על הצדקה, וכל מה שאנחנו רואים פה, זה בעצם פסגת התהליך האמוני, זה עוד אבן דרך בתהליך האמוני של אברהם אבינו,
עדיין זה בלתי נתפס, זה בלתי נתפס, ולכן אברהם מנסה להיאחז בקיים, בנתפס, כן, יש את ישמעאל, תשמור לי עליו, יש את, בוא נלך על ה... כאילו, אי אפשר להרחיב את זה, זה כל כך בלתי נתפס, אוקיי? וזה גם מה שיקרה לשרה, וזה השם של הילד. כל השומע יצחק. צחוק זה תמיד תגובה של... צחוק פורץ. צחוק בא בגלל משהו פתאומי, נכון? תמיד, למה אנחנו מתפוצצים מצחוק? כל הביטויים שקשורים לצחוק, הביטויים שקשורים ל... גלגל, משהו שיוצא... שבורח לנו, שזה בורח, כי למה? כי זה לא עובר בצינורות המקובלים. כי שמחה, זה משהו שהתכוננו עליו, ויש לנו כלים להכיל אותו, ואנחנו, השמחה עוברת גם בראש, גם בלב, גם בזה. הצחוק תוקף אותנו. כן, נתקפתי בצחוק, פרצתי בצחוק, כן? התפוצצתי מצחוק. כל הביטויים הללו באים להראות שהיה משהו סתום, משהו שלא ראיתי אותו, לא ראיתי את זה בא. לא ראיתי את זה בא. לא יכולתי לצפות אותו, הרי לא הבדיחות הן מצחיקות, כן? כי תמיד יש להם איזה פאנץ', איזה תפנית לא צפויה, לא ראינו את זה בא, ולכן זה בדיוק מה שזה בא להגיד, זאת אומרת, לא משנה מי אתה, בין אם אתה אברהם ובין אם הצרה, כלומר, בין אם אתה אברהם ואתה פשוט לא מצליח לכלכל את זה בראש, אז אתה מנסה לאחז בקיים, לו ישמעאל יחיה לפניך, כן? ובין אם את השרה שאתה כבר כן התקפת באיזשהו סוג של ייאוש, ואתה כבר באמת חסום פנימית מלהכיל את הברכה, אתה חסום וצריך לפתוח את החסימה הזאת. אז זה לא משנה, כי זה תמיד יבוא ממקום אחר. הלידה היא פלא. הסיפור פה בא להגיד שהלידה היא פלא, היא פלא, היא פלא, היא לא משהו שאפשר היה לצפות אותו, להיערך אליו. אבל אני חושבת ש... אבל רק בוא נקצר רגע השנייה, אם זה נכון, וכל זה נאמר בפרק לפני הכנסת האורחים, מה בפרק הכנסת האורחים לחדש פה? יש שרה גם, פה זה רק אברהם. אבל שרה נזכרת פה. כן, אבל... אומר לו, הקדוש ברוך הוא, שרה משתנה להשם בדיוק, נכון? כן. הקדוש ברוך אומר לו, שרה אשתך, מה? שרה, שרה. אנחנו לא רואים פה את התהליך שפועל עצמה עוברת. אוקיי, אז אני, מכיוון שאנחנו באמת לא יכולים היום, במפרט קוצר זמננו, להיכנס, וזה בסדר, זאת אומרת, אנחנו מתחילים היום את התהליך הזה, אבל כן ניגע בזה, בכל זאת ננסה לסגור משהו בתוך הסיפור הזה. כמו שאת אמרת, בעצם, שרה נזכרת בו, גם השם שלה. אבל הדיבור הוא לא עליה, הדיבור הוא לא אליה, הדיבור היה אל מי? אל אברהם. והזירה של הדיבור הייתה הזירה הקבועה של הסצנות הקבועות של אברהם עם הקדוש ברוך הוא. כבר בספר בראשית יש לאברהם רומן עם הקדוש ברוך הוא, זוכרים את אברהם שעומד מול הכוכבים? את אברהם שבא ואומר הקדוש ברוך הוא, מה תיתן לי ואנחנו הולך הרי, בין משק, והקדוש ברוך הוא ענה לו, תסתכל לשמיים, תראה את הכוכבים, ואמין בהשם, ואיך שזה היה הצדקה, ואחר כך יש לנו גם את ברית בין הבתרים, נכון? שאברהם הבינו, גם כן, הקדוש ברוך הוא מתגלה אליו, ולא רק שהוא מבטיח לו, יש ציר כזה שמתחיל בזה שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, לך לך, ואברכך. אחר כך הקדוש ברוך הוא נראה אל אברהם, בבית אל, כן? אחר כך הקדוש ברוך הוא מדבר אל אברהם ברגע של משבר ומראה לו את הכוכבים. אחר כך הקדוש ברוך הוא עוד יותר מעדק את הקשר עם אברהם, וקוראת איתו ברית, בברית בין הבתרים, נכון? אבל שם אברהם רדום, שם בברית בין הבתרים אברהם רדום, הוא לא בהכרה מה שנקרא, אוקיי? עכשיו אברהם זה עוד תהליך, זה עוד תהליך בציר הזה, זה... זה מה שנקרא, זה ההיריון של אברהם, אוקיי? התהליך של אברהם, איך נבנית, הולך ונבנית האמונה של אברהם בקדוש ברוך הוא, גם כשההבטחות מתרחקות. זאת אומרת, כי בהתחלה הקדוש ברוך הוא אומר לא לך לך, אז אברהם אומר סבבה, אז ילך והכל ישתפר, ואז הוא מגיע, וזה לא משתפר. ואז עוד פעם יש,
יש לאברהם אבינו תהליך רומן עם הקדוש ברוך הוא, של שיחות אישיות, מה שנקרא. שיחות, ציר השיחות של אברהם והקדוש ברוך הוא. הציר הזה מגיע פה להבשלה, וכל פעם השיחות נעשות, ההבטחה נעשית יותר מעודקת, זה עובר מהבטחות לבריתות, וברית בהרדמה מלאה, זה ברית בין הבתרים, וברית פעילה שאברהם ממש קורית, נכון? יש נדרשת מאברהם פעילות, כן, באור יום, כן, אז ובסוף זה יגיע לשבועה, זה יגיע בעקדת יצחק, זה יגיע לשבועה. יש לאברהם אבינו איזה תהליך לעבור, תהליך אמוני, שהוא מבשיל, הוא מבשיל לכדי לידה, וכל פעם, כל הבטחה נעשית יותר ויותר ספציפית. תמיד הקדוש ברוך הוא אומר לו, ייוולד לך בן, ייוולד לך בן. ועכשיו הוא אומר לו, זה יקרה עוד שנה, וזה יקרה משרה. כאילו, כל פעם ההבטחות נעשות יותר ויותר ויותר מדויקות, יותר ויותר עדוקות, זה התהליך שעובר אברהם. ובאמת, הברית הזאת נחרטת גם באיבר מאוד זכרי. נכון? הברית הזאת היא ברית במילה, באיבר ההולדה של האיש. זה איבר ההולדה. ולכן, כל הציר הזה הוא ציר מאוד גברי. עכשיו, נכון, הוא הציר של אברהם. זה הציר שבו, אם אנחנו נשאל את עצמנו, איזה הריון צריך לעבור אברהם, כן? אז ההריון של אברהם הוא הריון אמוני. והאמין בהשם וחווה לו צדקה. ללכת, התהלך לפני והיה תמים. ההתהלכות של אברהם אבינו ככל, וזה מתחיל בלך לך הראשון ומסתיים בלך לך לארץ המוריה, אברהם צריך ללכת אחרי השם, וככל שהוא מתהלך יותר עם הקדוש ברוך הוא, באש ובמים, בקשיים ובייאוש ובתקווה, בשמחה ובעצל, ככל שהוא היה, ככה הקדוש ברוך הוא בונה את העתיד של אברהם. כאילו, זה התהליך של אברהם. אבל אמרת נכון, זה לא מכסה את התהליך של שרה. זה לא מכסה את התהליך של שרה. כי גם שרה צריכה לעבור איזשהו הריון. אוקיי, גם שרה, שהיא בדרך כלל דמות משנית, כאילו בתהליך הזה, היא נלוות אל אברהם, היא הולכת עם אברהם, היא, כן? אז, ובאמת ברית מילה קשורה בשרה, היא מכילה את שרה, אי אפשר ללדת בלי שרה, אבל אם פותחים את הפרק הבא, נראה ששרה לא יודעת מהסיפור, נכון? שרה כאילו לא שמעה מהסיפור הזה, היא לא שמעה מהסיפור הזה, למה? בגלל שתורמי לצחוק בסיפור השני, שרה צוחקת, כאילו הסיפור הפקידה מתנהל בשני מישורים שלא נפגשים אפילו, עד כדי כך שהרמב"ן אומר, סליחה רגע, היא לא יודעת, עכשיו, ולמה שרה צוחקת? כי יש מהפרשנים שאומרים בצדק, כי היא אומרת, איזה אורחים חמודים, באו אורחים, נתנו להם לאכול, ואז אומרים, בטוב ליבה, ובאו ואמרו, כעת חייל, הם מברכים אותי, אבל איך אומרים, אני כבר זקנה, בואו. אבל אותי כבר ברכו כל כך הרבה אנשים, הייתי את כל המברכים למיניהם, אתם אנשים נחמדים, זה מצחיק אבל, אוקיי? עכשיו, למה אברהם לא נמצא במקום הזה? למה אברהם לא צוחק? כי הוא לא צוחק בפרק הבא, בפרק שלה, להפך. אברהם אבינו, כשהאורח בא ואומר לו, כעת שרה, כעת חיילת שרה, הוא בפירוש, הוא שומע את כל השם, הוא בשבילו זה רק חיזוק למשהו שהוא שמע, ואז הוא מבין שכל כל האורחים שהוא רואה פה, זה לא אורחים, זה מלאכים, אוקיי? אבל למי עוד אין את הידיעה הזאת? לשרה, שרה לא יודעת שזה מלאכים, היא לא שמעה את זה בפרק הקודם. אוקיי? אז מה, הוא לא אמר לה? הוא לא אמר לה? לא תמיד הם תקשרו, הנה את שרה ויצחק, ורכב יצחק. והאמת היא שאני אגיד משהו, שדיברנו על זה בשבת, ככה שאלתי את הילדים שלי, מה הוא לא אמר לה? כי הרי מהיום הוא קורא לה כבר שרה הרי, וגם המלאכים כבר קוראים לה שרה. מתי השתנה השם שלה לשרה? ועכשיו גם עשה ברית מילה. אז הוא לא אמר לה, היא לא ראתה שהיה ברית מילה פה, אז היה איזה אירוע מחשכי. היא ראתה את הברית מילה, נו מה? הוא כחום היום, הקדוש ברוך הוא בא לבקר את החולה, היא לא ידעה מכל הסיפור. אז מי אמר פה יפה, מישהו? אולי הוא כבר לא רצה להחזם אותה. כן, כבר אמרתי לה כל כך הרבה פעמים, היא כבר לא... לא, היא שמעת הבטחות מהמברכה, בכוכבי השמיים. והנה נולד ישמעאל, אולי זהו, זה מה יקדע. אני חושבת שזה מאוד רציני כל מה שקורה כאן, ואז היא חייבת לעבור את אותו דבר שאברהם עבר,
לא היה שנייה כאילו, רוצה תהליך? מתחילה לקבל את זה, היא גם, מגיע לה גם משהו ישירות, נכון? ויותר מזה, יותר מזה, זה לא משנה אם זה נאמר לך, השאלה היא מפנמת. זה נאמר לה כבר, מאז שמסעו תלך לך ראשון לארץ, היא יודעת, וכבר מזה שאתה זוכר הציל אותה, ואנחנו יודעים שזה לא נכנס, ותדחק שרה בקרבה, ואנחנו יודעים שהיה שם תהליך טיפולי, בתוך הסיפור הזה של כילוי המלאכים, מי שעובר תהליך, אם אצל אברהם הייתה ברית מילה, והיה צריך להסיר איזשהו חסם, שהוא היה חסם פיזי, כן? בעבר ההולדה אצל שרה, צריך להסיר חסם שהוא רגשי נפשי פנימי, להסיר את עורלת הלב, איזה סוג של יום, ולכן היא מקבלת שם טיפול מאוד לא נעים, נכון? כאילו זה כואב מה שקורה שם, לא, כי צחקת, כן? עושים לה שם אולטרסאונד לבבי, כן? עכשיו, אבל כל הדבר הזה בעצם נועד להעביר את שניהם תהליך, כי באמת צריך לעבור פה תהליך, גם הצד של אברהם וגם הצד של שרה, וגם לא רק לעבור תהליך, אלא בעצם לזכות. אז אם אברהם באמת זוכה בזכות האמונה הגדולה וההתמחות עם השם, אז מה זה מזכה את שרה? אז אנחנו נדבר על זה בעזרת השם. אני רק אגיד במילה אחת, שימו לב באמת שהזירה של הפרק השני, של יהי האוהל, האוהל זאת הזירה, אם שם זה ברית המילה, ופה האוהל, והאוהל של האדם זה אשתו, נכון? אשתו זה ביתו, והאוהל, ופתח האוהל, כן, המילה פתח, שהיא בדיוק המקום של הלידה, נכון? הפתח הזה, שומבים בחוץ ובפנים, והבחוץ יוצא פנים, שהפנים יוצא החוצה אל האורחים, מה שהיא מכינה בפנים, יוצא החוצה, ומה שהאורחים אומרים בחוץ, נכנס אליה פנימה, כל התהליך הזה, שהזירה המרכזית שלו היא האוהל, כן? זה באמת זירה מאוד מאוד נשית, ולכן באמת זה לא במקרה שהבשורה באמת מגיעה בפרק השני לשרה, כן, היה שרה אשתך, כן, ורק כשמוודאים שהיא באמת בעניינים, שהיא שומעת, אז מגיעה הבשורה, ושתורמי לצחוק, תורה לצחוק, וכל מה שהוא עבר בפרק הקודם, היא עוברת בדרכה, בפרק הזה, ובסופו של דבר המפקדים, ולמה מזכות הכנסת אורחים, על הקשר העמוק הזה, שבין הכנסת האורחים, כן? כן? הקשר שהפסוקים יוצרים, כן? שכתוב, הנה באוהל, אחר כך כתוב, שהיא עומדת פתח האוהל, ואחר כך כתוב שהנה שרה באוהל, זאת אומרת, ממש ממש מקשרים את הכנסת האורחים אליה, כן, היא הנקודה הפנימית פה, למה באמת הכנסת האורחים היא המפתח בסיפור הזה ללידה, על זה נדבר הפעם הבאה, בסדר? על הזיקה עמוקה שבין הכנסת האורחים ללידות בספר בראשית, ובכלל. טוב? תודה רבה.